איך שמענו על אם תרצו. אנחנו התחלנו בדרך הזו של הקמת הפורום שנקרא פורום גיוס העדה הנוצרית בשנת 2012, שהקים אותו רב סרן אהב שליין בן העדה הנוצרית מנצרת עילית, ואני הצטרפתי אליו וברכתי את הדרך, וערכנו כנס ראשון בנצרת עילית שנכח בו והשתתף בו יותר מ-350 אנשים מצעירי העדה ובחירי העדה. ואחרי הכנס הזה שעודדנו וקראנו לצעירי העדה להשתלב ולהתחבר ולתרום את חלקם גם במדינה, התחילו האיומים והסתות וכל הרדיפות אחרינו, והחרם שהטילו עליי המגזר הערבי בתוך נצרת, ושמעו על הסיפור אנשי עמותת אם תרצו והתחברו ישירות לאיהאב, ואחר כך הגיעו גם אליי, ומשם התחלנו ביחד להמשיך את הדרך שכולנו מאמינים בה, הדרך הטובה לעדה הנוצרית וגם למדינה. ובאמת במה הם לא עזרו עמותת אם תרצו עד היום, במכתבים לחברי הכנסת, בפגישות, במאמרים, בכל דבר שאפשר, הם לצדנו כדי לקדם את המהלך שאנחנו היום עושים אותו. אם תרצו פנו אליי ואני נעניתי באהבה לפנייה שלהם. קודם כל רואים את אם תרצו בשטח, היא פעילה בתחום הציוני והיא מכה שורש והיא עושה חיל, והרבה כוחות נאמנים לישראל אחרים חוץ מהכוחות שהיא מפעילה בשטח הצטרפו גם אליה ומשתפים פעולה איתה, וזה דבר מבורך. שמעתי על אם תרצו, אני הייתי חניך של ביתר, אז שמעתי על התנועה הזאת באמצעות כל מיני פעולות של ביתר, וגם הכלי בטלוויזיה, בחדשות, בכל המקומות האלה. ארץ ישראל השלמה לחלוטין, זה ערך, מבחינתי ערך מצוין, שורשיות, חתירה למטרה, סובלנות, זכויות אדם, יותר אולי מכל ערך אחר זכויות אדם, שוויון, שוויון זה אומר ממש, זו תנועה אולי אחת הבודדות, שמחה השוויון הוא לא שוויון אלא אם כן, הוא שוויון בכל רובד, אתה יהודי, מוסלמי, נוצרי, צ'רקסי, דרוזי, שחור לבן, להט, אבק או הטרוסקסואל, לא משנה, אתה בן אדם, ומקור הזה שאתה בן אדם, יש לך שוויון זכויות. וזה נראה לי אחד מהערכים שחרוטים על הדגל שלה בצורה הכי ברורה, וזה גאווה להיות פה היום בכנס של אם תרצו. אם תרצו מייצגת את הציונות המתחדשת, הדאגה להתיישבות, הרעות בחברה הישראלית, כולם ביחד וכולם למען מטרה אחת, היא המשך נצח ישראל בארץ ישראל. זכויות האדם, מה שנקרא, שאנחנו רוצים את זכויות האדם, אם אנחנו תושבי מדינת ישראל ואת החובות שלנו עשינו, לכן אנחנו רוצים את הזכויות שלנו, ואם אנחנו ביחד נעשה את זה, אני נשמח מאוד בעזרה שלהם של להביא את זכויות האדם לאוכלוסייה הבדואית. אותו ערכים שאנחנו מאמינים בה, אותו ערכים של אחווה, של זכויות אדם, של שלום, של דו-קיום, של ציונות אמיתית, של אהבת המולדת, ואותו דבר, את הדברים שאנחנו גם קוראים בהם. אם תרצו עוזרת לנו בשני רבדים, מבחינתי אני כאן גם כבן אדם שהוא הומוסקסואל ציוני וגם כמנכ"ל של עמותה למען ניצולי שואה. מבחינת העמותה, כבר בקום העמותה, אם תרצו, היו מהראשונים שבאו וחרטו איזשהו דגל של נאמנות לנושא ואמרו, מתי שאתה צריך, תקרא לנו, אנחנו רוצים לבוא. יזמו דברים למען ניצולי שואה, באו. מבחינת הזהות המינית, הם אולי מהארגונים היחידים שמזוהים עם הימין שבאו ואמרו, זה בסדר, זה לא מוקצה, זה תהיה משעתה, אל תפחד, אנחנו גם נתמוך בך להיות משעתה. ששוב, כמו שאמר במהלך הכנס יושב ראש התנועה מר רונן שובל, עניין של סובלנות, אתה אולי לא מסכים, אבל אתה מכבד, מקבל, מקשיב, עושה גם איזשהו adjustment,
והכל נהיה איזושהי תערובת טובה של ביחד. תראי, אני פה באתי לייצג את הדרוזים ציונים. אנחנו המועצה הציונית הדרוזית למען ארץ ישראל. אנחנו אמרנו למען ארץ ישראל, זאת אומרת שאנחנו מייצגים את הקו הימני, את הקו הלאומי, את הקו של ארץ ישראל. ואם תרצו, בהחלט הציונות שלה, האנשים שלה, המגוון הרחב שלה, הוא מבטא את הישראלי הלאומי הציוני, וככה היא, אנחנו מצאנו מחנה משותף בינינו. אני רוצה ישידה שבאמת, שאם תרצו עמותה כזו ציונית, ישראלית, יהודית, שהתחברה לאנשי העדה הנוצרית, שרוצים לקדם את העדה הנוצרית ולחבר אותה ל ל ל ל ל חברה הישראלית, התחברות מלאה, ואלה העמותה כמו אם תרצו עוזרים לנו לעשות את זה, אז זו מבחינתי עשייה ציונית אמיתית. שיש אפשרות לכל העדות ולכל הדתות להיות תחת קורת גג אחת ולתת פעמה לכולם, זה הכיף וזה הכבוד. אני רוצה שכל העולם ידע שהציונות היא אנושיות קודם כל, ודאגה, כמובן דאגה לעם ישראל ושוויון זכויות לכולם. זה המסר שצריך לעבור לכל העולם. ראינו לאחרונה שהפלסטינאים בעזה היה להם הצפות, מי שעזר להם זה היהודים ולא אנשים אחרים, לא המצרים, לא הסעודים. מדינת ישראל, עם ישראל, זה עם שהוא מגדלור במזרח התיכון, וזה הציונות שאנחנו צריכים לשדר לכל העולם. שאם תרצו היא אולי אחת מהתנועות היחידות שבאמת מקדמת זכויות אדם, שאם תרצו היא אולי אחת מהתנועות היחידות שבאמת מקדמת שוויון לכל המגזרים, שבאמת אכפת לה מכולם, שלא מנכסת לעצמה גם קרדיט, שהיא עושה הרבה מתחת לרדאר ולא מדווחת מבחינה של תראו עשינו. היא תנועה שבאמת עושה, היא יוצרת פה חברה ציונית אמיתית שיש לה סולנות לכלל החברות, שמקבלת גם את מישהו לא ציוני, לא מחייבת אותו להיות ציוני, מקבלת אותו ואפילו תומכת בו להיות מישהו, וזה משהו שכל ארגון במדינה צריך ללמוד ממנה. תנועה חברתית שדוגלת בשוויון ושיתוף פעולה, וכולנו אזרחי מדינת ישראל שצריך לשמור על המדינה, ואין לנו מדינה אחרת. זה... הם מאמינים בזה ואנחנו מאמינים בזה, וביחד אנחנו נגיע לביטחון ולשלווה בעזרת השם.